Get ends and then stack 'em. Don't let nothing distract us. Excuse me, Mr. DJ. Pretty girls get loud. טיל. שמעי. והסיבה יפה. וואו. איך אני אוהב ירוק, ובכלל עלייך זה. כן? נשלם. אנחנו מתארגנים לקראת המסיבה שאני הולך לנגן בה. כבר הכנתי לעצמי איזה פלייליסט בראש שאני רוצה לנגן. השעה 12 בלילה, מאור, ואני יוצאת בשעה 12 בלילה. לא יודעת, איפה מביאים כוחות? מביאים, תסתכלי, תראי, אנשים, תרקדי. אני צריכה איזה... מה? הפוך אולי להתעורר. אני הפוך אותך. הפוך אומרת לי. בשבילי, 12 בלילה זה כבר, אני אמורה להיות באיזשהו חלום. אז רק ב-12 להתחיל להתארגן. האמת שקצת כואב לי הראש, לא התחיל עם מיגרנה, אולי אני אקח נורופן? נורופן. אני אקח כדור לפני. אנשים שותים, זה, את הולכת לוקחת כדור. לא קשור, אני לא רוצה שיהיה לי מיגרנה, עדיף שלקחתי את הכדור. אני אביא איתי ג'קט, נראה לי שיהיה לי. מה ג'קט? איזה ג'קט? אנשים רוקדים, חם להם, אז אם. איזה ג'קט? אני בטירוף של המסיבה, רוצה כבר להגיע מוקדם כדי לראות את האנשים, לראות את הווייב, מה מתנגן, מה זה, וזאתי לוקחת לי כדור נגד כאב ראש. רק שופפת את העיניים. קיבלתי מיגרנה, מה אני אעשה? תקשיבי, איך שאני לוחץ פליי, אני מזיע כבר. מזיע, כולי מים. איך אני ממי אתה נראה נדיר, שתדע סטייל של החיים. כן?